עמנואל מילר מעמותת Honest Reporting, שלום. תודה רבה. קודם כל, מה זאת העמותה הזאת, Honest Reporting? אוקיי, אז אנחנו עמותה שקמה לפני 21 שנה, בשנת 2000, בזמן אינתיפאדה השנייה. הייתה תמונה מאוד מפורסמת בעיתון הניו יורק טיימס, בה רואים מישהו מדומם, פצוע, עם חייל ישראלי עומד מאחוריו, וזה נראה כאילו הוא זה שפוגע בו. ובניו יורק טיימס, וכל הקוראים של הניו יורק טיימס חשבו שבעצם זה חייל ישראלי שפוצע בפלסטיני, וזה מה שהיה כתוב מתחת לתמונה. בעצם זה היה יהודי שהגיע מארצות הברית, שעשו לו לינץ', המון פלסטיני, והבנו אז שהתקשורת העולמית לפעמים לוקחת דברים מחוץ להקשרם ומפיצה מה שאנחנו קוראים לזה עכשיו פייק ניוז. לא תמיד זה בכוונה, לפעמים זה בבורות, לפעמים זה כי מוזנים בשקרים על ידי המקורות שמהם הם מקבלים את המידע. גם את זה. יש אנשים שעובדים, ערבים, שעובדים עם סוכנות ידיעות, ונותנים להם את המידע שהם רוצים לתת להם. אבל לפעמים זה משהו יותר שיטתי. העיתונים עצמם, יותר נוח להם לחשוב אולי גם הם נוטים לאג'נדה פוליטית מסוימת שזה יותר נוח להם. אז אוקיי, אז מה בעצם העמותה שלך, Honest Reporting, עושה? מה שאנחנו עושים, אנחנו כל יום פותחים אתרי חדשות, פותחים ערוצי טלוויזיה, ועושים סקירה של כל העיתונות באנגלית. אני מאנגליה, יש אנשים מארצות הברית, אנחנו עובדים ביחד ועוברים על כל מה שאנחנו יכולים לעבור עליו, וחושפים יום אחר יום סילופים חצי אמת ושקרים על ישראל, במיוחד בתקופות כמו עכשיו, כמו שישראל נלחמת בחזית מול חמאס, אנחנו גם צריכים להילחם מול הפייק ניוז הזה. אתם רואים השפעות באמת? במבחן התוצאה, אתם רואים השפעה על הפעולות שלכם? היום מישהי פנתה אליי, היא עובדת באתר בריטי, היא יהודייה, במקרה היא דתייה, והיא רוצה לעזור לנו מבפנים. אז עצם זה שאנחנו קיימים, יש אנשים עיתונאים שכבר יודעים עלינו ורוצים לעזור לנו מבפנים. האמת היא שלא כל העיתונאים נגדנו. הייתי אומר שרובם אולי יש קצת הטעיה נגדנו, אבל הם לא נגדנו מתוך עיקרון, יותר מתוך בורות. ואם אנחנו נראה להם, ואנחנו עושים את זה בטוויטר, אנחנו מתייגים את עיתונאים, ואכפת להם מהמוניטין שלהם, אז ברגע שאנחנו מתייגים אותם ואומרים, זה לא נכון, והנה העובדות, אז הם יותר מוכנים לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו אולי טעינו כאן, אפשר לערוך את הכתבה, מה שאנחנו נפציץ אותם במידע ונגיד שאתם שקרנים ואתם עלובים ודברים כאלה. אז תלוי גם באופי של בן אדם. אנחנו מדברים על סיפורים, כתבות שמתפרסמות נגד ישראל, בעיקר בזירה מול הפלסטינים, או שזה עוד דברים ברחבי העולם שקשורים לישראל? תראה, לפני חודש וחצי, כבר מאבד את תחושת הזמן, אבל הייתה הפרשה בצרפת עם שרה חלימי, זיכרונה לברכה, שב-2017 נרצחה על ידי השכן שלה, המוסלמי, שהוא היה על סמים. והיה קייס שעבר במערכת המשפט בצרפת, והגיע למצב שבו עמנואל מקרון, הנשיא, או ראש הממשלה, לא משנה, של צרפת אפילו קרא שיחקרו את הקייס הזה. כן, כיוון שהוא חמק מהעמדה לדין, אותו רוצח בסופו של דבר, עמנואל מקרון רצה לשנות את החוק, כדי שלא ישנו מקרים כאלה, כן. וזה הגיע למצב שלפי החוק, הם אמרו, אנחנו לא יכולים להעמיד אותו לדין, שזה מקומם. זה מה שנקרא באנגלית, a miscarriage of justice. זה לא לעשות צדק, זה לעשות ההפך. ולכמה ימים, התקשורת העולמית התעלמה מזה לגמרי. וזה סיפור הזוי, זה בעצם לתת לרוצח ללכת חופשי. אז אתם עזרתם להעלות את זה למודעות? אז זה בדיוק קרה ביום העצמאות, ופשוט פתחתי את הטוויטר והפצצתי את הטוויטר. ואנשים עשו ריטוויט וריטוויט וריטוויט, ואחרי יומיים של שקט,
הניו יורק טיימס הם כתבו כתבה על זה, ואז הדיילי מייל בבריטניה, ועוד ועוד ועוד, ופתאום הבינו שהם לא יכולים להתעלם מזה. אז כשאנחנו עושים ברעש ביחד, אז זה באמת יכול להוביל לשינויים בתקשורת. אוקיי, אז כמובן שנאחל לכם הרבה בהצלחה להמשיך להוביל את השינוי. מנואל מילר, עמותת אונסט ריפורטינג, תודה רבה לך שבאת. תודה.